يعني مش مطوبة بطن عيمة كان طوبة بطن عيمة. طيب نحن سيمان عين باب عين باب عين باب الاخا جيمل טוב, בעוף יש לנו שינוי מאשר שאר הדברים. הרגילות הייתה שהיו צולים עוף שלם. כן? כמו היום. בדיוק. עוף בגריל, עוף עושים שלם. תכף, אני אסביר. אבל גם כשאנחנו אומרים עוף שלם, זה לא כמו עוף שלם שעושים היום. הם היו עושים ממש עוף שלם לגמרי. עם הראש, עם הכל. אז, עכשיו לא, אין. לא, אין ראש ורגליים. אולי גם חצי מהכנפיים. טוב, נהיה להם תיאבון לאכול, ראש חודש. אז עכשיו, העוף בדרך כלל היה רגילות לבשל אותו או לצלות אותו שלם. כמה שהיה רגילות לצלות אותו שלם. ממלאים, עוד פעם אתה מתחיל לגרות אותנו. רב אלימלך, להיות עם ספרדים זה משהו אחר. כשמדברים על האוכל מרגישים אותו. נו. כן. אז אתה מביא לי אחרי זה לאכול את זה. טוב. טוב, אז עכשיו היה רגילות לבשל אותו או לצלות אותו של... מה הבעיה? יש מציאות, רבותיי, יש מציאות, אני פעם אחת, שהיינו בהתחלה, תלמידים, אתם יודעים, שני דברים יש בזה. קודם כל, עד שאתה כבר עושה סכין חלקה, אז היא כבר לא חותכת. כי בשביל לעשות חלק, זה מתנגד אחד לשני. אם זה חד, כמה שיותר חד, זה פחות חלק. הסכין צריך שלא יהיה לה פגימות. אז אנחנו מחליקים אותה, יש לנו אבנים. מחליקים. ככל שאתה מחליק יותר, החדות יורדת. ואז מה? יש בעיה בשיטה? בטח, אתה בא לשחוט, אתה יודע איך זה שוחט. מצער את הבהמה, מה? לא קשור למצער, אבל אתה חותך, אבל אתה יודע. זה לא חותך כמו שצריך. זה לא חותך כמו שצריך. זה לא חד. אז החוכמה שיהיה גם חד וגם חלק. זה צריך מומחיות גדולה מאוד לעשות את זה. השוחטים, כולם מומחים לעשות את הדבר הזה. זה לעשות שיהיה ממש חד וחלק, זה צריך באמת מומחיות. גם צריך לדעת איזה אבנים. הכל, אבנים וסכין. אז אני, היה פעם אחת, קראו לי למשחטה. יותר נכון, איזו ישיבה אחת רצתה לעשות שחיטה מיוחדת. אבובה. אז הביאו איזה אחד שהוא מבין גדול בבדיקת סכינים, ואמרו לו, תבוא אתה תבדוק את הסכינים, ואנחנו ניקח את את הכמות הזאת שעכשיו שוחטים. הוא בא, מתחיל להחמיר על השוחטים. יש פה בעיה, יש פה בעיה. טוב, כי אלה שוחטים,
היו שוחטים לא בשביל בדץ, היו שוחטים לקשר, לרבנות. הם לא יודעים לעשות, בשבילהם, בשביל הרבנות, אומרים חזק, הסכין ככה זה כבר טוב. אבל אנחנו רוצים שיהיה באמת מעודר יותר, שיהיה חלק לגמרי הסכין, כך כותבים האחרונים, שאנחנו צריכים להשתדל שהסכין תהיה חלקה לגמרי. אם הסכין קצת מגרדת, זה גם לא טוב. עכשיו, הלך שם, מה טוב? השוחטים לא מצליחים לשחוט. למה? הסכינים, עושה להם את הסכינים. מה עושים? בסוף לא שחטו אותו יום. אמרו יותר את זה, אל תביאו. טוב, באו אליי. אמרו לי, הרב, בוא תבוא אתה. אמרתי לרגע, ומה אתם חושבים? שאם אני אבדוק את הסכינים, אז הם יהיו טובים? אם הסכין לא טובה, לא טובה. אז מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? בוא תשמע. הלכתי לשם. אז בוא תשמע מה אני עשיתי. אני מחמיר יותר. אבל בוא תשמע. בוא תשמע. הלכתי לשם. קודם כל, אני רואה שוחט אחד, הסכין שלו טובה. אמרתי לו, יפה מאוד. אבל זה לא חותך. זה לא חותך. אתה עושה ביד ככה, לא חותך. כי החליק אותה, החליק אותה. אמר, עכשיו אני לא רוצה לגוע בה. שוחט, שוחט כבר שבוע שלם באותו סכין. אבל לא חותך. הוא לא חיץ. וואי, וואי, וואי. אמרתי לו, אני רוצה לשחוט בסכין שלך. זה לא דריסה. תביא לי עוף. אני לוקח את העוף, אני עושה ככה, כלום. אמרתי להם, אני לא מבין, איך אתם עובדים? הוא אומר, לא, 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 אני לא נוגע בסכין הזאת, אני לא עושה על האבן. היא חלקה, אני לא רוצה שיפסלו לי אחרי זה את הסכין. אבל לא חותך. אני הבנתי מה שקורה שם. באתי אליהם, אמרתי להם, תראו, אם אתה בא לשוחטים, אתה אומר להם, הסכינים שלכם לא טובים, אתה פוגע בהם. אז הם אומרים לך, לא, אנחנו נתקן. הם יושבים לתקן, אתם יודעים מה נהיה בסוף. יום שלם עובר ולא שוחטים. אני אמרתי להם, יש בעיה עם הראש השיבה. הוא, יש לו, אתם יודעים, כל בן אדם יש לו שיגעון. ומה השיגעון שלו? הוא לא מוכן שישחטו רק בסכינים שלי. אמרו לי, אז מה? אמרתי להם, הנה, הבאתי לכם 8 סכינים. מי הבודק פה במשחטה? הנה, קח, תבדוק את הסכינים. זה בודק את הסכינים. אתה רואה אותו המום. שם את כולם למעלה. טוב, שלחתי אותם, לכו תשחטו. הולכים לשחוט, לוקחים סכין, אחרי 10 דקות, רבע שעה, שוחטים 300 עוף, חוזרים. חזרו עם הסכינים, כולם פגומים. כן. אמרו לי, תשמע רב, כאלה סכינים לא ראינו בחיים. אמרתי להם, מה? אומר, אתה עוד לא נוגע, זה ככה חותך. עכשיו הם רגילים, בום. באו כולם סכינים פגומים. אמרתי להם, תשמעו, אני יודע שאתם לא רגילים לסכינים האלה, אבל תדעו, זה נקרא סכין. הפעם אנחנו לא יכולים לקחת את הסחורה, כי אי אפשר לקחת. הם שם אמרו, יעשו את זה כשר, לא כשר, לא יודע מה. אנחנו נבוא פעם הבאה, אבל תדעו, באוויר אתם שוחטים. באוויר. באתנו פעם הבאה, איזה יופי של סכינים, איזה יופי של שחיטה. שחטו בעדינות, אמרו לי הרב, חצי המאמץ שאנחנו מתאמצים, כאילו אנחנו יושבים על הקורסה בסלון. סכין שעובדת, היא עובדת. אבל אם הסכין לא עובדת טוב, אתה צריך גם לתפוס יותר חזק, למתוח, אתה יודע שדבר מתוח, גם אם הסכין לא חד, אתה עושה קצת זה, עושה משהו. אז המומחיות זה לעשות שיהיה גם חלק וגם שיהיה חד. לכן, אני בגלל הדבר הזה, לכן אני לא רוצה שיהיה דרסה, לכן אני מחדד את הסכין טוב, זה עבודה מיוחדת, זה לא כל אבן יכולה לעשות את זה, צריך אבנים מיוחדות, צריך מההתחלה לדעת איך אתה בונה את הסכין, זה עבודה. אבל בסוף אתה מקבל דבר מושלם. הנה, מסעוד יודע, זה המון עבודה. מה? תראה, הכבש, אומרים שהוא כבר נולד.
רק מחכים שקצת הוא יגדל. אני שאלתי את הבת שלי, היא לא יודעת את המחיר, הבעלה לא ענה לה, הוא נמצא בשטח. טוב, בסדר. בימים הקרובים. בימים הקרובים, אל תדאג. הוא אומר שבעת ימים צריך להיות עם אמו. לא חדה, חלקה. ככל שאתה מחליק את הסכין, אתה מוריד את החוד. הרי מה, איך הסכין מקבלת חלקות? אתה מחליק, מחליק, משפשף אותה יותר, אז יורד החדות. ככל שאתה מחליק יותר, החדות יורדת. אבל צריך להיות מומחה לזה שיעשה גם חדות. זה מה שעשינו שלו. צריכים לדעת איך לעשות, שבכל זאת יהיה חלק וגם יהיה חד. יפה מאוד, שאלת שאלה טובה. השוחטים, כל אחד יש לו את הסכין שלו, כל אחד יש לו את היד שלו. אם עכשיו אתה מעמיד סכין, מישהו אחר לא יוכל להעמיד אותה. למה? זה מתרגל לצורה של היד שלך, אתה יוכל לעשות את זה. יש מומחים, נכון, שיכולים, אבל זה לא בדיוק. בכל שוחט יש לו את הסכינים שלו, יש לו את העבודה שלו. אבל אתה אומר שכל הסכינים לא בסדר, גם ככה, גם ככה. תראה. מה זה לא בסדר? הם שוחטים בשביל רבנות. אז בשביל רבנות, הרבנות פחות מקפידה בהרבה דברים. אז הם לא יכולים להתאים פתאום לשחוט לרמה כזאת, הם לא רגילים, לא לימדו אותם לדבר הזה. זה משהו אחר לגמרי. בית המקדש, הרב בבית המקדש. תראה, הרבנות מקילה בהרבה דברים. הם מקילים בהרבה דברים. מה, יש על זה מחלוקת? תשמע, היום רוב הציבור שיראה את השם על פניו, יודע, הוא קונה הכשרים אחרים. כולם יודעים את זה. הרב יעקב יוסף, כולם יודעים היה את דעתו. היה אומר בשום פנים ואופן לא לאכול רבנות. היה מתבטא על זה חריף מאוד. אז זה מה שיש. הרי למה יש לנו הכשרים? בשביל מה יש לנו כל ההכשרים? בשביל מה יש אותם? בגלל הדבר... לא, לא. זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. אם זה היה נכון, לא היו כמה מיליונים של אנשים משלמים כפול. היו יכולים לעלות על זה בדיוק, היו יודעים את הכל, לא היו הולכים לשלם כפול. אבל זה לא נכון. לגבי רופאות... זה שיש ביזנס, יש ביזנס. אבל לגבי סלטים זה ביזנס. טוב. החותמת עומדת במפעל, בסדר. אומרים לה, נכון. 100 תשימי את החותם, את הבטץ נכון. הזה. בסדר. עוד 100 תשימי את חתם סופר. עוד זה אותו, אומר את זה אותו דבר, זה מחיר אחר, עוד 100 תשימי רבנות, עוד 100 תשימי, כל מדבקות כאלה. תלוי במה, אבל למשל בשחיטה זה לא נכון, הם מקפידים הרבה יותר בהרבה הרבה דברים, הם מביאים את הצוות שלהם, אתה משלם בשחיטה על מה שאתה באמת עושים הרבה יותר. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללמוד את ההלכה, נו נו יוסי, עכשיו כשהסכין לא כל כך חדה, אתה שוחט, מצד אחד אתה לא רוצה ללחוץ, כפי שאמרנו, מצד שני הסכין לא חותכת כל כך טוב, אתה שוחט, מה אתה מסתכל תמיד? לראות שנשחטו הסימנים. קנה ובשת. אני שועט, אני רואה נשחטו שתי הסימנים, שלום, מניח את העוף. אבל הורידים לא נשחטו בכלל. לא יצא טיפת דם אחת. למה? הקנה, בקנה יש דם? בקנה אין דם. בבשת יש קצת ככה, טיפה של דם. הבשת אין בו הורידים של דם. בגלל שהוא שוחט את הורידים. בגלל הורידים. אתה לא יכול להסביר איך הוא שוחט את זה, ויצא כשר בלי לחתור את הורידים. הסימנים, עכשיו אני מסביר, אתה מדבר עם יוסי, אני מדבר. מה
אני אומר, הסימנים אין בהם דם. הקנה אין בו דם. בבשת אין דם. אבל על יד זה יש... על יד, אבל אם הוא רק שחט, בדיוק רק את שתי הסימנים, לא נשחטו הורידים. רגע, אז עכשיו, אם הורידים לא נשחטו, לא יצא דם, והעוף ימות. איפה ילך הדם? הדם מתנקז לתוך הבטן שלו. נשאר בלב, נשאר בתוך הבטן. אבל אף פעם לא ראיתי ששוחטים את שני הסימנים ולא יוצא דם. בטח, מלא, בעופות? בטח. טוב. הרגע שאתה חותך את הסימנים, תמיד יוצא דם. לא, לא. הרבה פעמים. עכשיו, מה אנחנו עושים? אני זוכר, היה אפילו הרב חוקיימה, מהר פותח את הצוואר ונוקב את הורידים. ואז מתחיל לצאת הדם. צריך לדעת בדיוק איך לעשות את זה, נשחטו כל הסימנים, נשחטו רובם. מה בא לחתוך את הורידים אחרי השמיטה? אם למשל לא שחטת את רוב שני הסימנים, לא שחטת את כל הסימנים, שחטת רק רוב, אז איך תחתוך? אתה אסור לך לחתוך עוד, זה שהייה. אז זהו, אז אתה צריך להזיז את הסימנים, לראות את הורידים ולנקוב אותם. מיד אחרי השחיטה מחילה? בשחיטה, לא מיד אחרי. לנקוב אותם. את מה? עוד פעם, אתה יכול לחתוך. אין הבדל לחתוך או לנקוב, רק אתה לא רוצה להרוס את הסכין. נכון, אבל זה קרוב לעצם ממש הורידים. ואתה צריך גם למצוא את המקום של הורידים. כן? אז עכשיו, הרבה פעמים, אתה רואה העוף ממשיך לחיות. למה? לא יצא אדם. אבל עוד מעט הוא ימות. העוף הזה הוא קשר. הוא קשר כי הוא נשחט שני סימנים. הוא נשחט תלוי, אבל אדם לא ירד, כי לא חתך את הורידים. איפה יצא אדם? לא יצא. בטח. לא רוב, אלא הכל. כן, היה צריך לחתוך. אבל אם הסכין היא פחות חדה, והוא עשה קצת, אז זה לא נחתך, לא נורא. אצל התלמידים שהם לומדים, זה מצוי. מצוי הרבה. שלא נשחטו הורידים. אז... בדיוק, מצד אחד פוחדים שלא יגיעו לעצם. אם אתה נותן את התרנגול הזה? אז למי אתה נותן את התרנגול הזה? מי? אני אוכל אותו. אתה אומר... לא נשחטו הורידים, אז לא, אבל נשחט שני סימנים, כשר. אז אמר רק צריך לצלוט. נשחטו שני סימנים, העוף כשר. עכשיו צריך לצלוט אותו. לא. מותר לעשות הכל, מה הבעיה? כבודו אחד יחד. אבל אם אתה רוצה לאכול אותו שלם... שמה לא תוכל לאכול אותו שלם, למה? כי לא נפתח הורידים, לא יצא אדם משמה. איך אתה רוצה להכשיר את זה? ברגע שאתה נקבת את הורידים ויצא הדם, כשאתה תמלח אותו, ימשיך הדם לצאת. וכן, אם אתה תצלה, אבל אם זה שלם, נשארו הורידים שלמים, זה סגור, מאיפה יצא הדם? אבל מחילה, הוא כותב פה, לא ניקב הורידים. או. שחיטה, אפילו צדים. כן. כן? אז אם הוא לא... אז הכוונה שלם? שלם! נשאר רק לחתוך? מתי? עבר הזמן. מה זה עבר הזמן? שלא יש שיהיה. עבר, עכשיו ימשיך לחתוך. אחר כך הוא יחתוך את הראש עם סכין אחר. לא, זה לא עוזר. למה? כי הדם נשאר בתוך הבשר. כן, ואז אתה צריך לחתוך את העוף עבר עבר. אבל יכול להמליח אותו או לא? תמליח, אין בעיה. אבל הוא אומר אצלי. לא, הנה... שלם, שלם. לא, הנה, מחילה. עד שיחתוך עבר, עבר, ויצלה. בדיוק. ויצלה. לא, אין הבדל. אפשר גם למלוח. בטוח? רצה לאכול מן הבשר חי, אסור עד שיחתוך וימלח. הנה. אז מה זה להצלם? לא הבנתי, מחילה. אני לדעתי, מה שכתוב פה... אלא אם כן, כבודו מסביר ככה. מה הבעיה? הנה, כתוב מחילה. הוא אומר משהו אחר, כבודו אומר משהו אחר. עד שיחתוך עבר, עבר ויצלה. רצה לאכול ממנו בשר חי,
אסור עד שיחתוך וימלא. וימלא. זהו. חי. אבל לא כתוב פה שאפשר להכשיר את זה במלח. אז ככה, יש בזה האמת, יש בזה מחלוקת, אם יהיה מותר לבשל אותו או לא. לפי, בפשטות, הנה, וכן לקדירה, תסתכל, עוד צעני בנרא עם בער היטב הביא את זה, פה אצלי יש. כן, תסתכל עוד י' ד' בבער היטב, יש לכם. תסתכל עוד י' ד' בבאר היטב. י' ד' צלי, כי אשף. קטר אשף. לקדרה מותר. הדין לקדרה מותר. על ידי מליחה כיוון שנקרו חוטי אדם. כן. נקרו מחוטי אדם. אז כבודו מאחור. רגע הרב, אני יש לי שאלה. כן, שאל בני. אתה חותך לו את הראש אחרי השחיטה, אחרי הסימנים. אתה חותך לו את הראש. של העוף. אז שמה כן יכולים לרדת כל הדבר. האם גם, אתה תולה אותו כמובן. האם גם במקרה כזה אתה אומר חייב לנקב את הוורידים? אז תראה, איפה זה היה הרמה, איפה זה הרמה שכתב, שאם הורידו את הראש, עוד פעם? סימן כבד. עוד פעם? איפה הוא יכול לחתוך את כל הראש של העוף בלי לחתוך את היד? מתי יחתוך את הראש? יוסי אומר, אם הוא חתך את כל הראש. אחרי השחיטה הוא מדבר. אחרי השחיטה. כן, אני... מה חשבת? לפני השחיטה? אסור לחתוך אותו, זה לא כל פעם. זה מצחיק זה. הוא חושב את הדש. היום פרסמו שחתכו את הילדה וחתכו לה את הראש. לקחו את זה לאגה. ראינו את בית דין הבינלאומי, להגיד להם תראה מה הם עושים לילדים. מתי? היום פרסמו. מה, עשו עכשיו? היום הם אומרים שאנחנו עושים רצח עם, יש דיון שם. אז לקחו את הסרט הזה, שחתכו לילדה את הראש ולקחו את הראש. מתי? אז עכשיו, אתה רואה, הוא אומר אפילו לקדר, רע מותר על ידי מליחה, כשאר בשר. אבל יש... בבית המקדש, כמה סכינים היו? הרי היו לך 24 משמעות. בטח, היה הרבה סכינים. מה הרבה? כל אחד היה לו סכין שלו? לא, מה פתאום, היה לך... היה לך זה של סכינים, נכון? כן, אתה. בבקיה היה סכינים, אבל כולם היה לנו את זה. היה הרבה סכינים, כל אחד היה לו סכינים שלו. לא היה לו כל אחד את הסכינים שלו. היה גם בודק. למה לא? היה 24 משמעות, היה בית סכינים. כן, כל היה לו את הסכינים, מה חשבת? לא, לא כולם היו משתמשים בכולם. אתה היית שם? כי אתה, לפי מה שכבודו אומר, שכל אחד צריך... כן, כל אחד יש לו את הסכין שלו, הוא יודע לסדר אותו. כן, למה לא? טוב, אז עכשיו... רגע, רבי אריה שואל שאלה, מה? כן, הורידים זה בראש. יש בצוואר שתי ורידים שהם הורידים הראשיים של כל הגוף, שברגע שנשחטו הורידים האלה, יוצא אדם מכל הגוף. רק את שני הורידים של בראש, אנחנו הראינו את הורידים האלה, ועזרת השם אולי גם בכבש יותר קשה לראות את זה, בעוף יותר קל לראות את זה. מי? אנחנו עוד לא יודעים, נראה. לא הגיע הכבש, אתה רוצה שיהיה פה? לא, נולד. לא, אל תבלע. שיגיע, נדבר. אבל אמרו שהוא נולד, לא יודע. אמרו שהוא נולד. אמרו שלושה נולדו, צריך אחד מהם. טוב, גם המשיח כל שנה נולד בתשעה באב. וגם יש חמישה, הראו אותם, צילמו אותם, חמישה פרעים רגלות כאלה, חומות לגמרי. רבנות ראו אותם, אישרו אותם,
שמו אותם במסגרת, שלא השתמשו בהם חס וחלילה, חמישה, לא אחד. פרה אדומה? כן. הם חומות, לא אדומות. חומות, חומות זה אדומות. כן? מה חשבת? מה אדום כמו זה? זה חייבת להיות נקבה. ממש שמרו אותם עכשיו, שאף אחד לא יסתמש בהם, לא יעבוד בהם, שמרו אותם לבד שלא יעלה עליהם. איפה זה? בארץ? הם לא מגנים כדי שלא יגנבו אותם. הביאו אותם מחוץ לארץ. מה נשאר? רק להביא את המשיח, זהו. הם מוכנים, בדקו אותם. הכל מוכן. המון כשר לבדכם. ברוך השם. טוב. אין לו שערה אפילו שם. טוב, רבותיי, אז אמרנו בעוף, אם לא נקב את הורידים בשעת שחיטה, אז אומר מרן, ויש יחמירו שלא לאכלו כולו כאחד אפילו בצלי, אלא לאחר חתיכת הורידים ורוב שני הסימנים. טוב, הלכה ד'. מי שעוזר לחתוך בסכין צלי שיצא מנה שלא נמגר, בזמן שלא נצלה כל צורות, בעיני דם שנבלע בסכין, יש מי שעוזר השיפוט שתלו בו בשר ולא נמכר, יש מי שהורה שאסור להשות הצלי, אז הוא השיפוט לאחר שהוסר מן האש, לאחר שפסק הבשר מן הזוג, שמא יחזור הבשר החם ויבלע ממנו, ויש מה תראי וכל זה וכן המנהג להתיר, ואנו נזהרים מלכתחילה ומתירים בדיעבד. טוב, עכשיו יש לנו עוד דבר. אנחנו אמרנו בצלי, האש שואבת את הדם, נכון? כן. יפה. אז כשאתה בא לצלות, כשאתה בא לצלות בשר, יש בתוך הבשר הזה דם. רק אתה אומר, האש תוציא את הדם, נכון? כן. עכשיו, מה קורה אם אתה באמצע הבישול, באמצע הצליה, לוקח סכין וחותך את הבשר? הסכין נטרפת. למה? כי זה חם. ונכנס הדם. ונכנס הדם בתוך הסכין. אז איך הבשר לא נטרף? גם הדם. למה? הוא ממשיך לצאת. הסכין נטרפת והבשר כשר. אז מה? אבל איך הסכין נאסרת והבשר כשר? הסכין, הרגע שאתה נוטה, אתה רוצה לצלות אותו. רגע דם פורטה, היא בנעה. הסכין. והבשר לא... הבשר לא עוצרה אותו. הבשר הוא... עכשיו יש לו פעיל... יש לו פעולה של פליטה. ברגע שהוא פולט את הדם בגלל האש, הוא לא יבלע. הסכין יבלע? אבל הסכין יבלע. כמה שיבלע. יש מי שאוסר לחתוך בסכין צלי שעל האש שלא נמלח כל זמן שאינו נצלה כל צורכו. למה? מפני דם שנבלע בסכין. ויש מי שאוסר השיפוט שצלו בו בשר בלא מליחה. אתם רואים? היום עשו שיפודים מעץ, מקנים. למה? בשביל לזרוק אותו. ואם זה מברזל, זה בעיה. אתה שמת את הכבד על זה, הוא לקח מהדם. מה עושים אלה ששמים על ה... מה עם השיפודים? מה חשבת שמרן לא ידע? מרן כותב, תקרא. מה? תקרא. ויש מי שאוסר השיפוד שצלו בו בשר בלא מליחה. אבל איך להכשיר אותו? צריך לשרוף אותו עוד הפעם. לעשות לו ליבון. ליבון? הכי טוב להשתמש עם שיפוד עץ. ויש מי שהורה שאסור להשהות הצלי על השיפוד לאחר שהוא שם מן האש לאחר שפסק הבשר מן האש ועזור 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 הבשר החי ועזור ממנו. אתם שומעים? כן, היום עושים במקלות מקל שקד. כן? אז עכשיו אומר מרן עוד דבר, יש מי שאוסר, הוא אומר, תראה מה זה חומרה.
עכשיו, אתה לקחת את הבשר. הבשר הזה יש בו דם. אתה אומר, אני אעשה לו צליעה, יצא הדם. בסדר. שמת את השיפוד בבשר ושמת על האש. עכשיו, התבשל הבשר. אבל ככה הם מגישים את זה לאורח במסעדה, אנחנו היינו... רגע. אז איך אתה? רגע. השיפוד, השיפוד הזה, הוא בלע מהדם. הבשר הוא כשר. למה? כי אמרנו הבשר הוא רק פולט. השיפוד הוא בלע. עכשיו, יפה, נגמר התבשל. הוצאת את השיפוד, האם הבשר, שמת בצלחת. מה נהיה? האש, רגע, האש כבר הפסיקה לגרום לבשר לפלוט. למה? כי הוצאת אותו מהאש. כל עוד שהבשר על האש, האש גורמת לבשר להוציא, אז הוא לא בולע. ברגע שהורדת את הבשר מהאש, עכשיו הפעולה הזאת שהבשר פולט מפסיקה. נכון. ואז מה נהיה? הבשר חם רותח, השיפוד נמצא בפנים, עכשיו הבשר יבלע מהשיפוד. אז הוא אומר, איך שאתה מוציא את השיפוד מהאש, תוציא ממנו את הבשר. בדרך כלל זה לא קורה על השיפוד. אני בדרך כלל, כשאנחנו עושים, שמים שיפוד, אפילו עץ, לא משנה, מיד שאתה מוציא אותו מהמנגל, תוציא מהר את הבשר. למה? כן, מוציאים מהר. למה מוציאים מהר? כי אחרי זה ידבק. אחרי זה נדבק. לא בגלל האיסור, זה נדבק. זה קשה להוציא את זה ונקרע הכל. שזה חם, זה הכל שם לח. אתה מיד מוציא את הבשר? מצוין. לא תמיד מוצאים את זה מהר. הם לא מוציאים את זה, הם רוצים שאתה תחזיק בשיפוד ותאכל את זה ככה. שיראו שאנשים רעבתנים. אז מה? קשה אבל להוציא. הוא לא אמר שהוא שואב מחזרה מהשיפוד. אז הוא לא נהיה טרף. או, ואז הבשר בולע בחזרה. נו. אז מה עושים? אז אומר מרן שיש כאלה שלכם מחמירים, איך שאתה מוציא את השיפוד מהאש, מי את תוציא את הבשר? לא הוצאת, נשאר לך לאכול או לא, זה השאלה. כותב מרן בסוף, ויש מתירים בכל זה, וכן המנהג להתיר. למה? אומר הרמה, ואנו זוהים כתחילה ומתירים בדיעבד, מרן הביא את זה, מרן כתב שהמנהג להתיר, אבל כדאי כן להחמיר, כי מרן הביא לך את זה, זה מחלוקת. מרן הכריע, אבל בצורה של מנהג, נוהגים להתיר בזה. לא תמיד עושים את זה, מחילה. אז לכן... כל זה מדובר בבשר לא מוכשר, תבינו. בדיוק. כל זה מדובר בבשר שהוא לא מוכשר. היום, כל מה שאנחנו צולים, זה בשר מוכשר. בשר שהוא מוכשר, אין בעיה. אם זה לא מוכשר. אם זה לא מוכשר, אז אתה מגיע לעניין של ההלכה הזאת. אם הוא מבין כבש לא מוכשר, ואז צריכים לזהר את כל הדברים. ואז צריכים לזהר. נכון, בכבד יש לנו את כל הדברים האלה. בכבד יש את הבעיה. אבל לא רואים מה בצד, מוכשר. עוד פעם? היום הכל מוכשר, אבל הכבד... אבל הכבד לא מוכשר. הכבד לא מוכשר. הוא ממשיך, תמשיך, נו. סלי שלא נמנח וחתכו על גבי כיכר, אף על פי שיש בכיכר מראה עודם, מותר. אם נצלה, עד כדי שהוא ראוי לאכילה לרוב בני אדם. דהיינו, חצי שיעתו, הוא הדין. שהמוהל ולא כיכר נע נשאר... רבותיי, כמה פעמים שאלתם אותי את השאלה הזאת? כמה פעמים שאלתם אותי את השאלה הזאת? כמה צריך לצלות? כמה פעמים שאלתם את זה? כולם שאלו. כמה זמן צריך לצלות? מה? אני עשיתי את זה, אני לא צריך. שלום עליכם, באת בזמן.
כמה זמן צריכים לצלות? כמה זמן? אתה עושה על האש, כמה זמן אתה שם את זה על האש? כמה? איך תדע אם זה יתבשל, אם זה לא יתבשל? מה נעשה? איך עושים? לא יודע, אתה עכשיו בא לצלות בשר, נכון? מה, אתה רוצה לצלות חצי? אני רוצה לצלות. כשאתה בא לצלות, כמה זמן זה צולים את זה? יש הלכה בזה? לא. איך יודעים? כמה זמן? זה לא כמה זמן, מתי זה לא? רגע. כל אחד לפי הטעם שלו. אבל מה אני עניתי לכם? שואלים בן אדם, תגיד לי, כמה זמן אתה מבשל? מה הוא ענה לך? עד שזה מתבשל. אתה נותן לאישה, היא מבשלת, עושה מרק, כן? עושה בישול. מבשלת ירקות. תגיד לה, כמה זמן זה עד שמבשלים? מה התשובה? עד שיתבשל. עד שזה מתבשל, היא יודעת, היא רואה, או שהיא טועמת, או שהיא יודעת לדקור את זה ב... אני יודעת, עוד חצי שעה זה מתבשל. כן, אבל כשאתה רוצה... על הצליל זה... היא לא יכולה אף פעם להגיד, תראו, בישול זה לא זמן. אתה לוקח את אותו תפוח אדמה, מבשל אותו בסיר מסוים, באש מסוימת, זה מתבשל בחצי שעה, זה בשעה. אותו תפוח אדמה. למה? תלוי אם הגז הוא יותר חזק, יותר חלש, תלוי בסיר עצמו, תלוי בהרבה דברים. אז פה אתה צריך לתת לו עוד 5 דקות, פה פחות 5 דקות. אז אם זה יתבשל או לא יתבשל, זה צריך להיות תמיד לראות את זה במציאות, מה נהיה? אתה לא יכול לבוא להגיד, אני שם 20 דקות, זהו, אני מחבא. אם באמת התנור מדויק, ואתה התרגלת ואתה עושה, פה אתה יכול. אבל בדרך כלל, שהיו עושים פעם תמיד עם גחלים, כן? אין דבר כזה שיוצא שווה. פעם אחת לוקח לעשות מנגל שעה, ויאמת, היום התבשל מהר. נכון או לא? ופתאום, נו, כבר כמה זמן אני אחכה לך? אומר לך, בוא אתה תנפנף, בוא. אתה רק מנעיץ אותו, אתה אומר לו, תביא כבר לאכול, כולם מחכים. הוא צריך לעבוד ואתה בא לאכול. יש מניפה, כן, בדיוק, ואם המניפה מתקלקלת, אז כבר האש לא עובדת. לכן, בישול, זה לא קשור לזמן. בישול, אפייה, כל הדברים האלה, אתה עושה חלה לשבת, שם אותה בתנור. אתה אומר, לא, אני עכשיו צריך להשאיר אותה עוד קצת. אבל אתמול אתה כבר רוצה את אחרי חצי שעה, נכון? אני רואה שזה לא יתבשל. המזג אוויר משפיע, בקיץ יותר מהר מתבשל, יותר מהר נאפה, בחורף פחות, כן? לכן... תחליף לך את זה. לא, לא, מצוין. אתה לא מברך, לא שמע... אני, אין לי זמן, אתם לא נותנים לי היום. לא, עכשיו תברך, אתם לא נותנים לי... אני רוצה לענות אמן. אני רוצה לאכול, על האש אני רוצה לאכול, לא... לא, כל תברך, נשמע. כן? רבותיי, לכן, הבישול... לא, לא, מצוין. הבישול והאפייה... זה אתה צריך לראות, זה מה שכותב מהר"ן. אם ניצלה עד כדי שהוא ראוי לאכילה לרוב בני אדם. יש אנשים, כבר אפילו חצי, כבר אוכל, הוא מבלע. על עיתי לינה. איך הוא היה אוכל? איך יודעים שעשיו היה... היה תמע. מה היה לו עשיו? יש העדשים. הוא אמר, על עיתני נע מן האדום, האדום הזה. מישהו מכיר עדשים אדומים? יש אדומים כאלה. אני לא מכיר. יש, ברוך אתה אדום אלוהינו. יש ירוק, יש אדום. יש ירוק, יש ירוק. יש ירוק, יש ירוק. כתומים האלה, נו. כתום, כתום. גם העדשים האדומים או הכתומים, כשאתה מבשל אותם, נהיים חומים. פעם אחת אתה אכלת בצבע אדום? אין דבר כזה. אז איך עשיו אומר ליעקב, הלעיתני נע מן האדום, האדום הזה? הוא העיניים שלו רק לראות דם. ראה את העדשים בהתחלה של הבישול שלהם. עוד זה כן, עוד זה עוד לא התבשל טוב. זה עוד אדום, עכשיו תביא לי. תביא, רק תאכל. כן, אז לכן הוא אמר האדום, האדום הזה. העדשים עוד לא התבשלו טוב. אבל הוא אוכל, לא אכפת לו. הבטן שלו תופס את הכל. אז לכן, אומר מרן, לרוב בני אדם, רוב האנשים,
לך, לא, אני עוד לא יכול לאכול ככה. חכה, תן לו שיתבשל קצת. שיתרקח, שיהיה יותר, תרגיש אותו מבושל. לא, יש אחוזים מסוימים, יש כבר הם מתחילים לאכול. אז לכן, ברגע שיתבשל, נצלה, שזה טוב לרוב בני אדם, אנחנו כבר מחזיקים את הבשר הזה, הוא כבר נחשב לצלוי, ואז, כשאתה לוקח כבד, יש אנשים לוקחים את הכבד, עד שמוציאים לו את הנשמה, נותנים לך לאכול אותו. שורף אותו, שורף אותו, אתה בא לאכול, אתה מה, אתה אוכל אבנים. למה? הוא, יש לו כאבי בטן. הוא אומר, אני לא יודע כמה אני צריך לצלות. מה זה לא, אתה לא יודע כמה אתה צריך לצלות? תנסה לאכול, אתה יכול לאכול? מספיק? זה כבר נצלה. מה אתה חושב שצריך להיות צרוב? ברגע שאתה רואה שכבר זה יתבשל, ראוי למאכל, זה נקרא יתבשל. מה, צריך לשרוף אותו? לא. עכשיו, כשאתה מוציא את הכבד, והוא נצלה, תיקח אותו, יוצא ממנו טיפות דם. כן, כן? זה כבר לא דם! זה מותר לך לאכול! לא קראת עכשיו מרן? תקרא עוד פעם. אומר מרן, וחתכו על גבי כיכר, אף על פי שיש בכיכר מראה אודם. מותר, אין בעיה. למה? אם זה נצלה, ברגע שהתבשל, גמרנו. אין לו דין של דם. הדם, מה שירד, ירד, השאר מה שנשאר, הוא אדום. מה הבעיה? הוא אדום, הצבע שלו אדום. צלצולים ולא מלח. לא, זה משהו אחר. תקרא עוד פעם את ה' צלי שלא נמלח וחתכו על גבי כיכר, אף על פי שיש בכיכר מראה אודם, מותר אם נצלה, עד כדי שהוא ראוי לאכילה לרוב בני אדם. אז כן, אז לכן, המידה שאתה בא ואומר כמה צריך לצלות, אם אתה יכול לאכול את זה. אתה יכול לאכול כבד לא צלוי? בוא נראה אותך גבר. בוא נראה אותך גבר. האם אתה רואה שאתה פתאום יכול לאכול? סימן שזה נצלה. סימן שזה יתבשל. אותו דבר אמרנו להם גם כפי שהזכרנו במצות. אם המצה נאפת או לא נאפת? בוא נראה, תאכל. הוא אומר, כן, תראה, אני אוכל, אבל זה לא נראה לי שזה אפוי. על מי אתה עובד? בוא, אני אתן לך חתיכת בצק, נראה אותך תאכל. אתה ניסית לאכול פעם בצק? בר מינן. אתה רק מכניס אותו לפה, אתה כבר... לפעמים אפשר לאכול את זה חצים אפורים. אה? נענקים, מי יכול לאכול? לא, לפעמים אפשר לאכול את זה בחצי אפוי, אבל עדיין יש לזה קצת בצק שלו מהמאה. זה לא בצק. אם היה טיפה אפילו של בצק, לא היית יכול לאכול. עכשיו, הכל אתה יכול לאכול. אבל זה לא נקרא לאכול, כן? אתה רואה, אני לא יכול לאכול את זה. אבל אם אתה רואה, אני יכול לאכול את זה. סימן שזה יתבשל. זה מה שכותב מרן. טוב, הלכה ו', מי לא קרא? אני. נו. בשר שצולים בלא מליחה, הם נותנים כלי תחתיו לקבל שמנוניות על נוטף ממנו עד שיצלה, עד שיהיה ראוי לאכילה על ידי צליה זו. טוב, רבותיי, בגמרא, בהלכה, יש לנו את הכל. אין דבר שאין. לא כתוב. אין דבר שלא כתוב. מה כתוב לנו פה? איך עושים מנגל? שחטת בלי אין לך מלח, איך עושים מנגל? אבל אתה צריך לשטוף את הבשר לפחות. גם לשטוף לא צריך. יוסי, איך עושים מנגל? אני אלמד אתכם. שוחטים, שוטים את הבשר עם הנאש. אני אלמד אתכם איך עושים. הצלייה היא מייבשת. נכון שהאש היא שואבת, אבל אש, כל אש זה ייבוש, כן? תדליק אש, כל מה שליד האש מתייבש. יש מים מתייבשים,
יש בגד רטוב מתייבש. עכשיו, אתה צולב בשר, נכון שהאש שואבת את הדם, והאש גם כן צולה אותו, אבל היא גם מייבשת אותו. לכן, שתדעו שכשאני עושה איזה צליה משהו, אני מכסה את זה. אני מכסה את זה. למה? הלחות לא מתייבשת לגמרי. שקצת יישאר גם יהיה רך יותר. יש, היה איזה אחד שהיינו אצלו בבית שען. היה אחד בבית שען, היה עושה דג על האש. מה זה טעים? טעים? אז עכשיו היה עושה דג על האש. הוא אומר לי, מה הוא עושה? לוקח את הדג, עוטף אותו בנייר כסף ושם על האש. ואז הדג לא מתייבש והוא נצלה. אפשר גם לבשר לעשות ככה? זה לא צלוי. אני יודע מה אפשר לעשות. זה לא יוצא צלוי. זהו, זה מה שהוא רוצה. הבישול הרעיון שאתה מוסיף מים. היום, רגע, בוא אל תלך רחוק. איך עושים, איך צולים היום? יש סקיות צליה. מה חשבת? אתה שם, כן, אתה שם את הכל בתוך הסקית, ואתה שם את זה בתוך התנור. זה נקרא צליה. אלא מה, שזה לא נחשב לצליה מהדין של התורה של צליה. קורבן פסח יהיה פסול בזה. למה? כי המים שלו, העדים שלו, אז זה כמו חצי בישול. כמו חצי בישול, לא משנה איזה מים אתה שם. אבל הצלי של התורה זה צריך להיות שאפילו אם נוטף זעה על הצלי כבר פוסל אותו. צריך להיות צלי גמור, זה שקורבן פסח. אבל כשאנחנו באים לצלות היום, חבל, למה לייבש אותו? מה תאכל אבנים? אנחנו מסביבים אותו בתוך השקית, הנוזלים שלו נשארים בתוכו, זה כאין חצי בישול. עכשיו, כן, אני לוקח תבנית חד פעמי כאלומיניום, שם על זה, תראה, יוצא הרבה יותר טוב. זה משהו אחר. עכשיו, תשמע. עכשיו, תשמע. מה הם היו עושים? תשמעו מה הם היו עושים. כשאתה סולה את הבשר, האש היא לא שואבת רק את הדם. האש לא שואלת אותך מה לעשות. פעם אחת, האש שאלה אותך שאלה? בלי לשאול. לא, היא עושה בלי לשאול, היא עושה מה שהיא רוצה. אז האש, היא שואבת את הכל. את הנוזלים, את השומן, את הדם, הכל. אז מה הם היו עושים? היו שמים כלי למטה. והיו נוזלים, היה נוזל השומן, ואז בשומן הזה היו משתמשים. היו אוכלים אותו, היו שמים אותו על הבשר בחזרה. היו חכמים, ידעו איך לעבוד. אז אומר מרן, השאלה אם הבשר הזה הוא כבר עשו לו הכשרה או לא עשו לו הכשרה. אם עשו לו הכשרה, אז אתה מקבל את הכל הנוזלים מלמטה. זה מה שכותב מרן, בשר שצולים בלא מליחה, אין נותנים כלי תחתיו לקבל שמנונית הנוטף ממנו עד שיצלע, עד שיראוי לאכילה על ידי צליה זו. אומר, תחכה. קודם כל שיהיה ראוי לאכילה, אחרי זה עכשיו אתה יכול לשים כלי למטה, לקבל. אתה יכול לשים כלי למטה, לשים מים תוכל כלי הזה, ואז זה... אתה אומר מיד זה מתקרר. אתה נופל שם, אז זה מסתדר, לא יכול... טוב. רבותיי, רק מי שעושה את זה צלי שיביא לנו משהו לטעום. שבת שלום וברך, חודש טוב וברך.